זהו, אופיר עשה לנו, אם לא עליות אז ירידות ארדינדורו, אחי. קוסטה דפקו אותנו, קוסטה. הנה יש שביל סבבה. קוסטה, קח שמאלה. לא יודע מה זה, אבל זה נשמע מתאים לסיטואציה. יש לי ריח של דלק מרוב הנדנודים פה. זהו, קוסטה. איפה שירדתי, סבבה. לא, לעלות אין סיכוי. וואי. קוסטה, יש פה אבנים עם ירוקת, אז תרד ימינה. וואי, גם ככה יורדים ימינה. וואי, איזה מחליק זה, אחי, הירוקת פה. אתה לא מאמין. העיף אותי ימינה. אתה תראה את השבילים שלי. קוסטה, קוסטה, תתפלל כשאתה יורד את הירידה שירדתי עכשיו. תכין את עצמך בתפילה. אני מכין אותו מנטלית, אחי. מאיפה לקחת? משם, יניב? וואי, איזה באסה. תראה מאיפה באתי. וואי. תזדו, אחי. מפה. שרדתם ליניב את האופנוע. בוא'נה, הירידה הזו זה בלגן. איך אני אסתובב? תראה את הסיטואציה שאני נמצא, יניב. רגע, אני מסובב את האופנוע. בוא'נה, השעון התחיל להתקשר למד"א. באמת? כן. איך אני אעבור לשם? בוא'נה, פה מחליק ברצח, פה אני לא יכול לעמוד. כן, תרד מאיפה שירדתי. כן, זה מה שאני עושה. לא, אבל תראה באיזה סיטואציה אני נמצא פה על סלע. או שאני אקח מפה. אני אקח מפה? אז מה, איך אני אעשה את זה? כן, אבל אני בסיטואציה שאני לא יכול להרים אותו. מה, הוא ייתן לי? כן, מפה, פתאום. יאללה, שריק. איפה? זה שם, לא? אפשר גם משם, כן. כן, כן. משם. וואי, איזה קשה זה. צלם אותי, אופיר. תעשה תמונה. עשיתי לכם, אני אעשה קצת סרטון. רגע, אבל עשית ככה שאני עם היד? איפה קוסטה? אני רק שומע את הנשימות שלו. התעייף לי האופנוע. איך אני אעלה אותו? כן, אופיר, נראה לי אתה...
חכה, קוסטה. אתה לא יודע איפה אתה, קוסטה. האמת, קוסטה, אתה יודע מאיפה שאתה תסתכל, יש פה שביל שמאלה. לא, אבל... אולי? כן, תנסה משם. אופיר, איך נעשה את זה? הוא יחליק ישר. הכי נוזף על זה דלק, באמת? רגע. אתה עם הידוך? כן. איך נוריד אותו? אתה שומע זוהר, דוב. מה זה, התחיל לעבוד? התחיל לעבוד. זוז. זה F, נסעת פעם על F? הנה, אני ירדתי, תזדיינו. וואי. יאללה, אחי. יותר פשוט לאחי לעלות על האופנה, תאמין לי. לא קורה כלום, רק ברקס אחרי, לא קיבלו. תנסה אתה משם, קוסטה, תראה, אני אבדוק לך לאן זה מגיע. תנסה את השמאלה שלך. אני ממשיך צלם. יניב, לבוא או שאתה עולה עליו? כן, איך שאתה פה ישר תן לך רכה, אחי. קוסטה. יפה. תענוג. הנה, יניב ירד. רגע, לעלות אליך? וואי, רגע, חכה, קוסטה, חכה. יא מלחיץ כוס רבק, אני בקושי עולה פה. וואי. בוא'נה, אי אפשר לעלות את זה. אני ברגל לא עולה את זה. אני מצלם. רגע, הנה, אני בא, אחי, אתה יודע איזה בלגן פה לעלות? ותודה לאופיר שלקח אותנו לסינגל הרגוע. אין כמו עליות, קוסטה. שבילים, עלק. תחזיק את האופנוע. מחזיק. התעייפתי. תעזוב את האופנוע, שלא תפיל אותו ואיתי. שנייה, אני צריך לעלות. אז חכה, אתה רוצה שאני אבוא לשם? תשין אותו, הוא לא יקרה לו כלום. לא, יש פה קיר. יש פה קיר, חכה. אז תיקח אותו מצד השני. איך? לא, תניח אותו. בנסיעה. תניח אותו פה. בשביל מה? אני מחזיק. אתה רוצה אבל לנשום. תעצור רגע. לא, בסדר. צריך מפה לרדת. לא, הוא אומר שאין פה. תקשיב, אני ירדתי לפה ולעבור לשם היה מאתגר, קוסטה. אתה שומע? אני ירדתי לפה ולעבור את זה היה לי מה זה מאתגר. אם כבר אתה פה צריך כבר לעבור. לא, אי אפשר. אפשר? מחליק. לא מצליח להבין למה אתם מסריחים את זה. מה מחזיקים? לא, אני חייב להשפך אותו לדלק. למה? אצלי גם נשפך דלק. אין לי מושג, כי הוא שכב לי האופנוע הרבה זמן. אופנוע שוכב לא נשפך דלק. אין לי מושג, אולי אצלי יש בעיה. צריך להבין מאיפה, מהעודפים, הרי אני מילאתי אותו עד הסוף. גם אני, אסור. קוסטה, מיליון שקל, אתה יורד את זה עכשיו ככה דוך? במיליון שקל אני עכשיו בוויל יורד. טוב, אני אנסה. לא, בנסיעה לא. הוא כולו בוץ, אתה תשבור אותו, חבל. טוב, בסדר. יש הוא על ההילוך ועל הברקס. לשים הילוך? הוא בהילוך. הילוך לא עוזר. עוזר, לי הוא עזר. רגע, מה התוכנית? תגידו לי. קוסטה, תביא לי אותו לשם, אני מוריד לך אותו. תן לי אותו גם בנסיעה, אני מוריד. אז בוא נוריד עד לפה, קוסטה, ואז ניקח ימינה. כן, אני אוריד לך אותו משם. בוא, תלחץ. הנה, אופיר שמה, אני פה. הכל טוב, אל תדאג. אני מחליק.
בסדר, הכל טוב. יאללה, תורידו עוד טיפה. יאללה. אתה רואה, קוסטה, לא נורא סטיים, אנחנו עוזרים. עכשיו, רגע, עכשיו צריך לסובב אותו. שנייה. תן קלאץ'. הנה. זהו, תן, תניע לי אותה. זוז. זוז, מתקרב. מה קרה? לנסוע. היה נחמד להכיר אותך, אופיר. לא, לא, לא. שקט, שקט, תן לו להתרכז. כן, אחי. אופיר, כל הכבוד, אופיר. עשית לנו ספורט היום. וואי, את זה רציתי לרדת. יו. וואו, פה? אחי? לא. אם היה יבש, אין בעיה. לא, כי אמרתי לאופיר, אני ארד מפה. תקשיב, היית יורד את זה ברכיבה. את זה? קופץ. זה חופשי. בדיוק, אחי, הייתי חופשי, ממשיך כבר לסינגל השני. בקיץ עולים את זה. אני יודע את זה עכשיו. אבל אני נופל מהלב. תעללות. אני נופל, זהו, אחי, אני לא מצליח. מה, אופיר, יש פה עוד המשך?